During the First Lebanon War, Syria moved surface-to-air missile batteries into the Bekaa Valley. This posed a serious threat to Israeli aircraft, providing close air support to IDF troops operating in Lebanon. The goal of Operation Mole Cricket 19 was to eliminate the threat and destroy the Syrian missile batteries. מבצע הרצב 19 זה שם הקוד הצבאי או שם הקוד שחיל אוויר נתן לכל תקיפות מערכי הטילים, מערכי טילי קרקע אוויר, שהיו בידי האויב למעשה לאחר מלחמת יום הכיפורים. ה-19, המספר 19, הוספנו אותו כאשר הסורים הכניסו מערך טילים גדול לבקעת הלבנון במהלך מלחמת לבנון הראשונה. תקיפת מערך הטילים היה נושא מרכזי בחיי חיל האוויר משנות ה-70 המוקדמות, ולאחר מלחמת יום הכיפורים הפך להיות נושא קריטי. למעשה נרתמה פה מדינה שלמה, זה לא רק חיל האוויר, להיערך, לפתח, לשפר ולהמציא שיטות חדשות, פתרונות אחרים, טכנולוגיות אחרות, וכמובן להביא הישג אחר כאשר נידרש להילחם מול מערך טילי קרקע אוויר שפותח על ידי רוסיה וניתן גם לסוריה וגם למצרים וגם לכל המדינות במזרח התיכון. בזמן שישיבת הממשלה התנהלה, מאות מטוסים היו מוכנים, מחומשים, טייסים מתודרכים, ידעו מה לעשות, ידעו איך לעשות, וחיכינו לאישור ממשלה. כל סוללת טילים סורית שהגיעה לבקעת הלבנון הושמדה על ידינו, ולא איבדנו אף מטוס במהלך המבצע הזה. במקביל לכל השמדת הטילים, נערך קרב אוויר הגדול ביותר שהיה בהיסטוריה. אני אציין לראשונה בפומבי שזה היה מבצע הלוחמה האלקטרונית הגדול ביותר שהיה בהיסטוריה העולמית. השתתפו בו קרוב ל-100 מטוסים שלא הפציצו, לא זרקו פצצות, לא היה להם חימוש, והם, כל מה שהם עשו זה שיבשו, הטעו, הונו, וגרמו לסורים להבין או לא להבין מה קורה, והם גם לא מבינים עד היום. תוך כדי המבצע, אחרי בערך שעתיים של לחימה, מתוך ה-19 סוללות השמדנו בוודאות 14, עוד שתיים חשבנו שפגענו בהם, ועוד שתיים או שלוש, אני לא זוכר את המספר המדויק, לא ידענו בדיוק מה קרה שם. That was just the first day. The Israeli forces then decided to pause the operation and break for the night. The IAF commanders knew that the Syrians would bring in reinforcements. There would be more batteries to strike in the morning. ואכן בלילה הסורים הביאו עוד חטיבה שלמה של טילים, נדמה לי 6 סוללות או עוד 8 סוללות, שהשמדנו את כולם למחרת. הפלנו סך הכל כ-80 מטוסים של הסורים, והשמדנו כ-25 סוללות טילים, והסורים הופתעו לחלוטין ממה שעשינו, איך עשינו. By the end of the operation, the IAF had completely destroyed around 30% of the Syrian Air Force. אני הבאתי איתי לפגישה הזאת לרעיון את המסמך הזה. כתב אותו שר ההגנה הסורי. You can clearly indicate the high level of the Israel Air Force in securing the area of combat. To these ends, the enemy used both fighter jets of different varieties and electronic jamming mechanisms. This fact significantly reduced enemy losses and disrupted the fighting of the Syrian forces on the ground and in the air. אפשר להצביע בבירור על רמה גבוהה של חיל האוויר הישראלי. אם האויב מחמיא לנו, כנראה שהמצב היה יותר טוב.